מי נגד מי. מושב הקיץ נפתח הערב ושוב ריח של בחירות ניסה באוויר. פסקת ההתגברות ובנט מאיימים מימין. אנחנו כרגע מנסים לגבש איזושהי הצעת חוק שהיא תהיה מקובלת על כולם, ובסך הכל גם נצליח להעביר אותה. אין לנו עניין להגיש הצעה שאי אפשר להעביר אותה, זה לא הרעיון בכלל. כרגע נעשים ניסיונות למצוא פתרון שיספק את כולם, ובעיקר לפתור אחת ולתמיד את בעיית המסתננים. אני מניח שיש ארבעה חוקים שהם, מה שאנחנו יודעים היום, שהם קצת יותר רגישים. במובן זה יש לנו את חוק פסקת ההתגברות, יש לנו את חוק הגיוס, יש לנו את חוק הלאום שאמור לעלות היום, ויש לנו את סוגיית הגיור שאמורה להתגבש סביב חקיקה. אני מניח שאלה הנושאים שיעלו בתקופה הקרובה. חוקי הגיוס והגיור גם הם על הפרק. ליצמן כבר הצהיר שלא יעסס ללכת לבחירות סביב הסוגיות האלה, שמהותיות מאוד לחרדים, ואיך ליברמן יגיב אם גם הפעם יידרש להתפשר ולסגת מעקרונותיו. הממשלה הזו צריכה ללכת רגע לפני שהיא מסכסכת אותנו אחד עם השני באופן שלא יהיה ניתן לתיקון. אנחנו נאבק נגד כל חוק הזה שמתכרסם בדמוקרטיה, וזה בכלל לא חשוב אם זה 61 מנדטים, 65 מנדטים או 70 ח"כים שמצריכים אישור של הדבר הזה. הקדמת הבחירות, באופוזיציה לא באמת מסוגלים להוביל מהלך כזה, ובקואליציה לא ממהרים ללכת לקלפי. כחלון חושש מההתחזקות של אורלי לוי בסקרים, ליברמן שומע את השם בני גנץ ומבין שכיסאו לא יציב, והחרדים רואים עבר לפינה את יאיר לפיד. אם כך, נותר רק נתניהו. ברצותו נלך לבחירות אולי עוד בשלהי 2018. ברצותו ידאג בלהטוטים ובקסמים לאפשר לממשלה למלות את ימיה.